עצות ליוצאים לדרך. בית כדאי שיהיה קרוב לאדמה. לב חשוב לשמור פתוח. מגע בין אנשים חייב עדינות וחסד. שותפות היא קודם כל נאמנות. כשיש סדר לא צריך חוקים. כדי להצליח צריך להשתמש גם במחשבה. כל תנועה דורשת את זמנה הנכון. כשלא מתלוננים, מתגלה המהות, ולא הפגמים. אני חושב שזה מאוד מתאים דווקא למה שאנחנו עושים. לפני 3 ומשהו שנים שמעתי באוניברסיטה הרצאה של בחור שהיום כבר לא כך פעיל, בצד הישראלי, ושל יוסרי שתפגשו. יוסרי הוא מחבל, במרכאות. ואז המחבל מתחיל לדבר. אתה מזדהה איתו. אתה מבין כאילו את הקטע שלו. בשנת 98 أنا كان عندي أول بنت. وكان لي هدف في الحياة إنه هاي بنتي إنها تعيش بسلام وأمان. חלק גדול מהסיפור שלו היה על האופן שבו הוא נעצר. הוא ישן בלילה על איזה גג, ובאו ועצרו והקיפו את הבית, דברים שאני גם השתתפתי בהם כחייל. מה היה היחס אליו במעצר, ואחר כך בבית הסוהר, וכל זה התרחש, אם אני לא טועה, כשהוא היה בן 16. אז מאוד דיבר אליי. אני חייב את השקיות, בסדר? היו תקופות שאני חושב שמאוד הלכנו ממקום למקום וניסינו לעזור איפה שאפשר. והיה איזה רגע שהגענו לחשיבה, שנמצא איזה משהו שבמקום להגיב למה שקורה, אנחנו יוצרים סיטואציה. ואנחנו יודעים בדיוק איך אנחנו מתנהגים בה. הלכתי פשוט את שביל ישראל, ופשוט קלטתי שאני עובר ליד מיתר. ליד מחסום מיתר, שתמיד זה המחסום שדרכו אנחנו נכנסים לשטחים. ופתאום התחבר לי הרעיון של השביל, וחשבתי שאיזה יופי זה יהיה, אם יהיה גם שביל שהוא שביל שהולך בצד הפלסטיני. أنس بقول لك حكيت لها نفس الإشي. ماشي أنس. ماشي. أهلا نيب. كيفك؟ بلقان؟ أين بلقان؟ كل بصدر. يلا. يلا. ندخل. ندخل. يا بلادي بلادي شباب. بلادي بلادي. מי אדום? רגע. אתה? אני אדום? לא. לא, אתה אדום. אתה לבן. רגע. אני לבן. אני אדום, אני משולש. משולש איך אני עושה? למעלה או למטה? תן לי את האדום. תן לי רולי ביאס בנוס. דרום הר חברון זה אזור שכל הזמן קורים בו המון דברים. בכלל, אני חושב שהמדיניות הלא מוצהרת, אבל איך שהיא מורגשת בשטח, זה שהמנהל או הצבא או מי שזה לא יהיה שמיישם את הדברים האלה, מנסה להגיע למצב של להחזיק בכמה שיותר שטח עם כמה שפחות אנשים.
זאת שמעודדים, אולי לא בצורה גלויה, מעודדים הגירה לכפרים הגדולים, ואז לוחצים המון על אנשים שבשטח. באחד. הדיבורים של הלר. יש משהו כשאנחנו נפגשים, כן. שאני, אתה יודע מה זה, איך אומרים מראה בערבית? מראה? שאתה מתגלח בבוקר. מראה. אתה כאילו מראה שלי, ואני, למשל, כשאתם מסתובבים פה ואנחנו כל הזמן אומרים לכם, איפה הבחורות? איפה הבחורות? אולי גם אתם מבינים שזה שאצלכם הבחורה כל הזמן בבית ולא רואים אותה, אולי זה גם... אולי זה גם עושה לך משהו לחשוב. לא, עכשיו אנחנו מתקדמים הרבה, הבחורות בעבודה, הולכים למשרדים. לא, מה שאני אומר, כן. אם יש לך עכשיו, אתה פה משהו, כן. אתה לא יכול לראות אותו. נכון. רק אם תראה מראה. נכון, בדיוק. אז בדיוק. זה לשנינו, גם לי וגם לך, יש